השם של המסר היום זה הקרב על חיי ילדינו. יש מלחמה סוערת על החיים של הילדים שלנו. המסר הזה כמובן מיועד קודם כל להורים שיש להם ילדים. הוא מיועד לבני הנוער שיושבים פה. הוא מיועד לסבים וסבתות, כי גם לכם יש עוד נגיעה בילדים. ומהבחינה הזאת הוא מיועד לכולנו. אלה שעדיין לא נשואים, והם כבר לא נוער, אז אתם הורים בפוטנציה. זה מיועד גם לכם. אלה שכבר אין להם נכדים ואני לא יודע מה, אז לפחות לבחון איך אני הייתי בתור אבא, בתור אמא, אם אני צריך עוד לנקות משהו, לפני שאני מתייצב לפני אלוהים בשמיים, לתת דין וחשבון, ואם אני יכול להתפלל עוד עבור הילדים שלי. אני שואל אתכם, מה המטרה הכי גבוהה, הכי נעלה שלנו כהורים עבור הילדים שלנו, וגם שלנו כקהילה? כל מה שאני אומר היום, האתגר הוא לא רק של ההורים, הוא שלנו כקהילה. כקהילה וכהורים, וכולנו ביחד מתמודדים. כל מה שאני הולך להגיד היום, זה ממש לא מיועד לדפוק למישהו על הראש, או משהו באמת שלא. זה להתייצב מול האתגר, להיות מודעים מול האתגר, שבפניו אנחנו ניצבים, ובמיוחד לפני הקיץ, כי בקיץ, אנחנו ראינו בקיץ שעבר, לפני הקיץ, ילדים התנהגו בצורה מסוימת, אחרי הקיץ, ילדים שהיו טובים לפני, טובים הכוונה, משתתפים בשיעורי ילדים, עונים לשאלות, לא מפריעים, אחרי הקיץ ראינו ממש נפילה. ילדים חוצפנים, ילדים שכבר לא עונים, מתווכחים, ממש ראינו, זה בקיץ הקודם, נפילה. לא כל הילדים, כמובן, אבל מספיק שזה, שאתה אומר, מה קרה בחודשיים האלה? יש להם הרבה זמן, מה קרה? מי קלקל אותם? מה השפיע עליהם? איך זה מגיע למצב כזה? ואנחנו עכשיו עומדים שוב פעם לפני קיץ, ושוב פעם זמן חופשי, מה אנחנו יכולים לעשות? אבל חזרה לשאלה, מה המטרה הכי גדולה שלנו בחיים, עבור הילדים שלנו? אני אומר, המטרה הכי גדולה שלנו זה שיזכו בחיי נצח. לראות אותם יום אחד איתנו בשמיים, ולא לראות אותם באש גיהנום. זה המטרה הכי גדולה. מעבר לזה, יש מטרות משניות, נמוכות יותר. אנחנו רוצים שיהיה להם מקצוע טוב, חינוך טוב בחיים, שיהיה להם טוב בחיים. בכל מובן, שיהיה להם טוב. שיבנו משפחה טובה, שתהיה להם זוגיות טובה, שלא יתגרשו, שלא יסבלו. אנחנו רוצים שיהיה להם טוב, בכל מובן. אבל כל זה משני לעומת הנצחי. אנחנו רוצים שיגיעו לחיי נצח. וזו המטרה גם שלנו כקהילה. עבור כל חברינו, כולנו. המבוגרים, הצעירים, הנוער, הילדים. כן. אז, קודם כל, אם זו המטרה מספר אחת, ואני ממליץ לכולנו שזאת היא המטרה מספר אחת, אז אנחנו צריכים לכוון, לשנות את סדרי העדיפויות שלנו, ולהתאים את עצמנו למטרה הזאת, להחזיק את המטרה הזאת לפנינו. לחשוב, מה זה אומר? מה אני יכול לעשות? כדי להתקדם, לקדם את הילדים שלי לכיוון הזה. הישועה זו הברכה הכי גדולה שהם יכולים לקבל. אני רוצה קודם כל להראות את זה מדבר אדוני. ובראשית פרק חף ב', פרק 22, אחרי שאברהם היה מוכן להקריב את יצחק, אלוהים חוזר על מילים שהוא אומר לו כל משפחות האדמה התברכו ממך, ופה ספציפית התברכו בזרעך. אני רוצה להקריא בראשית, פרק 22, פרק חף ב', פסוקים 16 עד 18. ויאמר, זה אלוהים אומר לאברהם,
בי נשבעתי נאום אדוני, כי יען אשר עשית את הדבר הזה, ולא חסכת את בנך את יחידך, כי ברך אברכך והרבה הרבה את זרעך, ככוכבי השמיים וכחול אשר על שפת הים, וירא זרעך את שער אויביו, ועכשיו, פסוק 18 חשוב, והתברכו בזרעך כל גויי הארץ, עקב אשר שמעת בקולי. התברכו בזרעך כל גויי הארץ. ופולוס מפרש את זה בגלטים בפרק 3, בפסוק 16, ושהוא אומר, גלטים פרק 3 פסוק 16, שהזרע הזה, שאלוהים פה מדבר בלשון יחיד, הוא לא אומר זרעיך, הזרעים שלך, אלא בלשון יחיד, זרעך, והזרע הזה זה ישוע המשיח. אז הברכה הכי גדולה שאלוהים נותן לאנושות, דרך אברהם והצאצאים, אברהם, יצחק, יעקב וכל הצאצאים, שיום אחד ייוולד המשיח, ושכל מי שיאמין בו ויחזיק באמונה שלו עד הסוף, עד הקץ, כמו שכתוב לנו באל העברים, פרק 3, שאם נחזיק בביטחון עד הסוף, עד הקץ, אז אנחנו שם כתוב, אז אנחנו בני בית אלוהים, אנחנו שייכים לבית של אלוהים, ובמילים אחרות אנחנו נגיע למלכות השמיים. או כמו שישוע אומר לשבע הקהילות בחזון יוחנן, רק עם 2 ו-3, אנחנו ננצח. להחזיק באמונה, בביטחון עד הסוף, וזו הברכה הכי גדולה. וזו הברכה הכי גדולה שאנחנו מייחלים לילדים שלנו. האלטרנטיבה היא אש גיהנום לנצח. היום לא אוהבים לדבר בהרבה מקומות על אש, על גיהנום, זה מפחיד, זה לא נעים. אבל זו האלטרנטיבה, אין משהו באמצע. זה או פה או שם. אז אנחנו רוצים להגיע לשם. אבל איך עושים את זה? איך אנחנו כהורים, כקהילה, איך אנחנו עושים את זה? תפנו איתי לראשונה לתימותיוס פרק 3. יש לנו פה קצת אור. ראשונה תימותיוס, פרק ג' ופסוק 4. פה מדובר על מישהו שרוצה להיות פקיד בקהילה, בין אם זה זקן, אם זה רואה קהילה, אחד שמשמש בקהילה. ובתוך רשימת הקריטריונים האלה אנחנו מוצאים בפסוק 4, שמה שנדרש ממנו, והיא מנהיג את ביתו בטוב, הוא מדריך את בניו למשמעתו בכל היושר. פה בתרגום של דליץ' יש לנו שתי מילים, מנהיג וגם מדריך. מנהיג. מנהיג את ביתו בטוב. הנהגה מתחילה עם דוגמה אישית. אם אתה מנהיג בצבא הישראלי למשל, מפקדים נותנים דוגמה אישית. הם לא אומרים, לכו קדימה ואנחנו מאחור. לכו, לכו. לא, הם הולכים בראש. בגלל זה הרבה מההרוגים שלנו, שנפגעים הראשונים, זה הקצין, זה המפקד. כי הוא הולך בראש. מצד אחד אולי מישהו, צבאות אחרות, אחרים יגידו שזה טיפשי, אתה מפסיד את המפקד שלך. מצד שני, אתה הרבה הרבה יותר אפקטיבי. והחיילים הולכים אחריך. ונלחמים. אבל דוגמה אישית. אם אנחנו נקראים להנהיג את ביתנו, ולא משנה עכשיו פקיד, לא משנה כל אבא, אנחנו נקראים להנהיג את ביתנו, זה מתחיל מדוגמה אישית. אז אם אתה מכור לכל מיני דברים, אם אין מקום לדבר אדוני, אם הרבה דברים לא מסודרים בחיים שלך, אז קודם כל זו כבר בעיה גדולה. אנחנו רוצים להצליח, חינוך ילדים, זה מתחיל איתנו ההורים, הדוגמה האישית שלנו. כמה זמן אני מבלה במדיה. אז נכון שהיום הפלאפונים, המון עבודה אני עושה דרך טלפון, פשוט עונה לווטסאפים, סוגר עניינים, קובע פגישות, כל מיני דברים. אז ילדים יכולים, אם אתה כמוני, האמת היא, רוב האנשים הם נמצאים בעבודות במקומות אחרים, זה לא כמו רואה גילה. אבל מה הם רואים אותך בערב? שאתה לא עובד עכשיו. מה הם רואים אותך? כמה זמן אתה מבלה עם הדברים האחרים, במעט זמן שיש
לחיי משפחה. קודם כל דוגמה, דוגמה אישית. עכשיו ביחס שלך לאשתך, ואיך שאתה מתנהל מול הילדים, ובכל התחומים. איך אתה מדבר, מה יוצא מהפה שלך, איזה דוגמה אישית אתה נותן. מנהיג את ביתו בטוב, מתחיל עם הדוגמה האישית שלנו ההורים. איזה דוגמה, מה הילדים רואים בבית. והדבר השני זה מדריך. ולהדרכה, זה אתה צריך להסביר, להשקיע זמן, לתת מעצמך, לחשוב איך אני מסביר את זה, איך אני מלמד, איך אני מדריך את הילדים שלי, לאיזה כיוון אני מדריך אותם. מה הדברים שכשהם יצאו מהבית, מה הם ייקחו? ואני, יש כל מיני דוגמאות של אנשים שיצאו מבתים, והם שמעו בבית הרבה, קחו למשל את שלמה. הוא שמע הרבה את אמא שלו אומרת, כשאתה יום אחד תהיה מלך, כי דוד הבטיח לה שהבן שלה יהיה מלך, אחריו, אז תשפוט את העם בצדק, אל תשתה הרבה יין, תזכור את המסכנים, אלה שאין, לא יודעים לדבר ולהגן על עצמם, פשוטי העם. וזה, אנחנו מוצאים את כל הרשימה הזאת שהיא נותנת לו, במשלי פרק למד א', פסוקים 1-9, שם היא מדברת לבן שלה, קוראת לו למואל, שזה שם חיבה. ובאמת, כששלמה נהיה המלך, ואלוהים נגלה אליו ואומר, מה אתה רוצה שלמה? אז מה הוא אומר? תן לי חוכמה לשפוט את העם. ואלוהים אומר, יפה מאוד, ביקשת דבר טוב. ביקשת דבר טוב. לא ביקשת כסף, לא ביקשת עושר, לא ביקשת ניצחון על האויבים שלך, ביקשת חוכמה לשפוט, שזה דבר שחשוב לאלוהים, שנשפוט משפט צדק. אז מי הכניס לו את זה לראש? מי הדריך אותו? מי לימד אותו? במקרה הזו זאת הייתה אמא, בת שבע, שכנראה גם נדרה איזשהו נדר, שאם תיתן לי עוד ילד וכו' וכו', אני אחנך אותו ואדריך אותו. כל זה כתוב שם במשלי, למד א', כמו שאמרתי, פרק 31. אוקיי, אז אנחנו רואים את ההשפעה של אמא. דרך אגב, אחר כך באותו משלי למד א', אשת חיל, לקראת סוף הפרק, שם כתוב, פיה פתחה בחוכמה, ותורת חסד הלשונה, היא מלמדת. יש מקום לאימהות, מקודם דיברתי על אבות, עכשיו אני מדבר על אימהות, מה אתם מעבירים לילדים? איזה דוגמה, מה, איזה עקרונות, מה הם שמעו בבית? מה חפרתם להם? אוקיי, אז המטרה של המסר הזה עכשיו זה הבנת החשיבות, החשיבות של החינוך, ולהעלות את זה בסדר העדיפויות. כי תראו, יש לנו מלא לחצים, מלא דרישות על החיים שלנו. עבודה, קריירה, שירות בקהילה, זמן לזוגיות, תחביבים, כדורגל עכשיו, כן? כל הדברים האלה. וילדים, איפה הם? בסדרי העדיפויות. להעלות את זה בסדרי העדיפויות. את הילדים שלנו, את הבני נוער שלנו. וזה אומר זמן. זה אומר תשומת לב. זה אומר התייחסות. זה אומר, כשאני יודע שיש לבן שלי מסיבת סיום בשנה, או אני לא יודע מה, וההורים מוזמנים, אני שם את זה בעדיפות. כן, יש עוד פגישה עם איזה לקוח חשוב, אני לא יודע, סליחה, אני תפוס הערב. אתה לא צריך להסביר במה אתה תפוס, כי הם לא חייבים להבין את זה. יש כאלה שיחשבו, מה אתה עושה צחוק, אתה הולך לאספת תורים בכיתה, מה זה? אתה לא יותר חשוב, בלה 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 בלה. הם חשובים. אני לא אומר שאין מקרים יוצא דופן, אבל בגדול, לעלות, זה חשוב לילדים. אבא או אמא היו שם. כשהם אחר כך בצבא, ולהגיע לטקסים, לטקס סיום, אני זוכר את עצמי מסיים את הטירונות, בזמנו בשריון עשו את זה במצדה, לרגלי המצדה, וארגנו אוטובוסים שהגיעו מתל אביב ומכל מיני מקומות להביא את ההורים,
והגיעו מאות, היינו קבוצה גדולה מאוד, הגיעו ממש מאוד, אלפים אפילו, וכולם, כל ההורים שם התחבקו עם הבנים, בנות שלהם, החיילים שלהם, ואני הסתובבתי וחיפשתי וחיפשתי, וההורים שלי לא היו. חשבתי אולי אני מאבד אותם איפשהו, אבל לא, הם לא באו. עד היום אני זוכר את התחושה הזאת, את הכאב הזה, שהם לא באו. אני לא מאשים אותם, לא אומר את זה עכשיו נגדם. אני רק מחלק את הכאב שנשאר אחרי 50 שנה. לא, לא, לא בצורה של שפיטה. זה חשוב לבוא, לקחת, לתת את המאמץ הזה. אז בסדרי עדיפויות לעלות. זמן, תשומת לב אמרתי. וכן, יש גם משאב כספי, משאבים. עכשיו, אני רוצה להדגיש, הרבה הורים שהם מאוד עסוקים ויש להם קריירה וכו' וכו', הם מנסים לפצות עם כסף על כל מה שהם לא נותנים לילד בתשומת לב ובזמן, וזה לא טוב. כסף לא יכול למלא את המקום הזה. אין תחליף לחיבוק של האבא ולזמן ולעצה או של האמא, של ההורים. אין תחליף לזה. אתה לא יכול לפצות את זה עם הכסף. יש מקום להשקיע בילדים, אנחנו נדבר על זה עוד מעט. איפה כן יש מקום ויש צורך לתת כמובן משאבים של כסף. אבל יותר חשוב המשאבים של הזמן ושל הנפש. אוקיי. עכשיו אני רוצה להגיד, יש תחרות קשה על הלב של הילד שלנו, בן או הבת. אנחנו כרגע עד עכשיו דיברנו על איזה דוגמה אני נותן לו, אנחנו נדבר עוד קצת הלאה על דבר אדוני, על החינוך, על החיובי. אנחנו רוצים להגביר את הכמות של החיובי שאתה מכניס לתוך הלב של הילד. אבל אם אתה בבקשה תבוא, אתה לא ילד, אבל אתה תמלא את התפקיד הזה כרגע, אתה עומד פה בבקשה, כן, תסתובב לקהל, הוא עומד פה, תודה. ונגיד מהצד הזה יש את אבא או אמא או החיובי שרוצים להכניס לתוך דרך העיניים, דרך האוזניים, ללב של הילד את הטוב. אבל מהצד הזה יש את השטן ויש את כל המדיה ויש את כל הרע ואת ההשפעה של החברה. נורא, גועל נפש, אני מסתובב בשדה תעופה ואתה רואה את הקעקועים ואת הדברים שאנשים שמים ואיך הם נראים, פשוט גועל נפש. אז יש את כל הלחצים האלה ואת כל ההשפעה הזאת וזה בא מהצד השני. אנחנו רוצים את המשפך שבא מפה של החיובי להגדיל אותו ולמלא אותו שייכנס. ואנחנו רוצים כמה שאנחנו יכולים לנסות לצמצם ולהקטין את המשפך שנכנס דרך העיניים, דרך האוזניים, ללב של הילד שם. את זה להקטין כמה שניתן להרחיק, אי אפשר ב-100%. אבל לעשות מאמץ להוריד את זה ואת זה להגדיל. אתם מבינים? תודה. וזאת מלחמה נוראית והרבה הורים מפסידים במלחמה הזאת. זה הרושם שלי. הרבה ילדים מקבלים הרבה מאוד מהרע ופחות מדי מהטוב. ואנחנו מפסידים במלחמה הזאת, אנחנו מפסידים בקרב הזה. וזה עלול להיות קטסטרופלי. במשלי, פרק 4, משלי פרק ד', פסוקים 20-22. אני אקריא קודם. משלי פרק ד', פרק 4, פסוקים 20-22. בני, לדבריי הקשיבה, לאמריי הט אוזניך, אל יליזו מעיניך, שומרם בתוך לבביך. כי חיים הם למוצאיהם ולכל בשרו מרפא. אני אוסיף עוד פסוק, מכל משמר נצור ליבך, כי ממנו תוצאות חיים.
אז בני, הוא מדבר באהבה. הוא אומר, תקשיב, תקשיב. הורים, תקשיבו. בני נוער, תקשיבו. אתם שמתם למה כתוב, לאמרי הט אוזניך. אתם יודעים מה זה הט אוזניך? תסתכלו עליי. זה הט אוזניך. זה ממש בתשומת לב, אני רוצה לשמוע. זה לא, אני עסוק בדברים אחרים ועל הדרך. מה הוא אמר? לא, זה לא הט אוזניך. אנחנו רוצים שדבר אדוני יהיה אפקטיבי בחיים שלנו, הט אוזניך. תתרכז בזה, תקשיב, תן תשומת לב. והוא מדבר באהבה, הוא לא דופק לנו בראש. אמרי זה דבר אדוני. זה מה שאנחנו רוצים להוסיף לתוך הלבבות של הילדים שלנו. זמן משפחתי, דבר אדוני. שלא ילכו מהעיניים, אל יליזו מעיניך, שומרם בתוך לבביך. תחזיק את זה בתוך הלב. לכוון, חינוך אמור לכוון ללב של הילדים. לנסות, להשתדל, לכוון ללב. זה לא רק חוקים, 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 חוקים. בסדר, יש מקום לחוקים. אין מה לעשות. ילדים קטנים, אתה לא מתחיל עכשיו לשכנע אותם בלי סוף. אתה צריך לעשות להם חוק. חבובי, בשעה 7, אתה מתקלח וזה וזה, והולך לישון. מה? לא, לא, זה לא עוזר לך. 7, מתארגנים. אם ילדים לא רוצים ללכת לישון ב7, אתם יודעים מה אנחנו עשינו? אנחנו מצאנו שללכת לישון הם לא רצו, אבל לשמוע סיפור הם כן רצו. אז אמרנו להם, אתם רוצים סיפור? כן, סיפור יפה, תנ"ך עם תמונות וזה. אז תתקלחו, שימו פיג'מה. לא, לא לישון, אמרתי לישון, לא לישון. תתקלחו, שימו פיג'מה, תשבו על המיטה, וסיפור. אז בסדר, אפשר לבלוע את הגלולה הזאת ולהתכונן, וסיפור. ואז הם יושבים לשמוע את הסיפור, ואחרי הסיפור מתפללים, ולפני שאני גומר להגיד אמן, הם כולם בעולם החלומות. האלטרנטיבה היא לרוץ אחריהם ולריב איתם ולצעוק עליהם, וככל שהם עייפים, אז הם יותר מבולבלים ומתחילים לבכות, וזה בלגן. וחוץ מזה, תשכיבו אותם לישון מוקדם, הם גם צריכים שינה, וגם אתם צריכים קצת זמן לעצמכם. בעל, אישה, לשבת, לדבר, איך היה היום, אשתך תשאל אותך, תספר לה, תפרט, לא להגיד, היה בסדר. זה לא, אישה לא רוצה לשמוע, היה בסדר. רוצה לשמוע, איך היה, קמתי, הלכתי, ראיתי את השכנה יוצאת מהבית, זורקת את הפח, אמרתי, מעניין, למה היא עושה את זה? בדרך כלל זה בעלה עושה את זה. אולי הוא חולה, אולי קרה משהו. הם רוצים לדעת את כל הפרטים. כן. אז אתם צריכים קצת זמן בשביל זה. אז להשכיב אותם לישון, והם צריכים את השינה. אל יליזו מעיניך, שמרם בתוך לבביך, אז להגיע ללב, לנסות להגיע ללב של הילד, לא רק חוקים. יש מקום לחוקים, אבל לנסות להסביר, במיוחד כשזה אחר כך בני הנאורים וזה, זה, הם כבר לא ילדים. אנחנו לא מתייחסים אליהם כילדים. הם כבר בוגרים צעירים, חסרי ניסיון חיים, אבל אידיאליסטים, מאוד רוצים צדק הרבה פעמים, הם מהפכות וזה עושים עם הצעירים, וזה טוב, אבל צריך לכוון אותם. לא המהפכות טוב, אבל זה שהם רוצים צדק וזה, אידיאלים, זה טוב, וצריך לדבר ללב שלהם. לא רק חוקים. וזה מצריך יחס ולחוש את הילד. כל ילד הוא גם שונה, כל ילד וילדה הם שונים. כן, אז זה אנחנו קוראים פה, שומרים בתוך לבבך. ושימו לב, פסוק 22, חיים הם למוצאיהם, כי חיים הם למוצאיהם ולכל בשרו מרבה. תקשיבו חבר'ה, דבר אדוני וכל הדבר הזה זה חיים למי שמצא אותם, אבל אתם יודעים מי ימצא אותם? אתם יודעים מי ימצא אותם? מי שמחפש. אם אתה לא מחפש את זה, אתה לא תמצא את זה. אם אתה תהיה עסוק בדיבורים בזמן האספה, אז אתה לא מוצא את זה. מי ימצא את זה? מי שמחפש את זה, הוא ימצא את זה. חיים למוצאיהם. חיים כולם רוצים. אבל למי אתה מקשיב?
לאלוהים שהוא מקור החיים, או לשטן שהוא מקור, הוא הרוצח, השקרן, שבא להרוג אותך. למי אתה מקשיב? איזה משפך נכנס ללב שלך? המדיה החברתית, מה כולם עושים? איך הם מתנהגים, איך הם מתלבשים, ולא יודע, כל הדברים, זה נכנס. או אתה נותן את הלב שלך לאלוהים ואתה מחפש. אם תחפש, תמצא. זה מה שישוע הבטיח. מי שמחפש, ימצא. מי שדופק, ייפתח לו. אז חיים הם למוצאיהם. עכשיו בוא נסתכל במהרה. מה עומד נגדנו כהורים כדי להצליח במשימה הזאת, לראות אותם מגיעים לשמיים? מה עומד נגדנו? זה רשימה חלקית. קודם כל אני אומר חוסר הבנה של חשיבות העניין. שהורים לא באמת מבינים, זה מרכיב אחד, אני לא אומר שכולם לא מבינים, לא. אבל כשיש חוסר הבנה, לא מבינים את החשיבות של זה, אז בהכרח, אם זאת לא המטרה, אז אנחנו לא מכוונים אליה, ובהכרח לא משיגים אותה. חוסר הבנה. וזה אני רוצה לתקן פה, הערב, הבוקר, סליחה. דבר שני, גם אם אתה מבין, יש חוסר הפנמה מהמילה בפנים, פנימה. זה לא מספיק לשמוע פה, יש כאלה ששומעים פה ושתובר מעל הראש, אחרים זה נתקע ונופל, אחרים זה נכנס לראש. אז זה לא מספיק. מהראש זה צריך לחלחל ללב. ואם זה פה, אז זה יוצא החוצה מהידיים ומהרגליים. זה הופך למתחילים לפעול לפי זה. הפנמה בפנים, זה צריך לרדת. מספיק עמוק כדי שזה ישנה את מה שאני אוסף ואיך שאני אוסף. אז חוסר הבנה זה אחד. אבל אם כבר הבנתי, זה כבר יושב לי בראש, אבל לא הפנמתי, אני גם, זה לא ישפיע עליי. אז שמעתי משהו. אחר כך יש חוסר הכרה בכמות הרעל שבא מהעולם הדיגיטלי והחברתי. לא מודעים לזה. פשוט לא מבינים עד כמה זה מושחת, עד כמה זה מתוחכם, עד כמה זה מתוכנן, כדי לתפוס את הילדים, לתפוס את הלב שלהם, למכר אותם, להחזיק בהם, לזרוע רעל בתוכם, להשתלט עליהם. אנחנו לא מבינים את זה. כי אני חושב שאם היינו מבינים את זה, היינו מתנערים ואומרים, מה אני הולך לעשות? מה אפשר לעשות? ואין לי פה פתרונות ככה שלוף קלים. אין איזה פתרון. זה מורכב מהרבה דברים. זה מורכב מהרבה דברים. ואנחנו ביחד, כאילו, אנחנו מהצד של הקהילה, מה זה רוצים שהילדים שלכם יצליחו? הילדים שלנו? מה זה אנחנו רוצים? מאוד רוצים לעזור, ואנחנו במלחמה הזאת ביחד. ואם ילד נכשל, הלב נשבר. וכואב לי, כואב לנו. וההפך, כשילדים מצליחים וגדלים והולכים באמונה, זה מעודד, זה משמח, זה ברכה. אוקיי, אז הרע שבא מהעולם הדיגיטלי והחברתי, אני יכול להתחיל לפרט על הדברים האלה. אני יכול להגיד רק תחום אחד. אני אמשיך הלאה. מה עוד עומד נגדנו? לא יודעים מה לעשות. עובדי עצות. אוקיי, דניאל, שמענו, יש רעל, יש זה וזה, מה אני צריך לעשות? פרקטי, תכלס, מה אני צריך לעשות? לא יודע. איך אני מתמודד עם זה? אני לקראת הסוף אתן רשימה של עצות. אבל אני אומר את זה, אני פותח את זה. בואו נחשוב ביחד. בואו נקים צוותי חשיבה של הורים. בואו נלמד מהניסיון אחד של השני. בואו נעזור אחד לשני. אנחנו ביחד בזה. תלמדו אותי. אני לא איש טכנולוגי. אני לא בתוך הרשתות החברתיות. אני מקסימום בוואטסאפ, אפילו פייסבוק אין לי.
נכנסתי פעם אחת ללינקדאין, כדי פשוט לראות מה זה הדבר הזה, ומאז נשאר אותו דבר, לא שמתי פוסט אחד, זה יבש כמו המדבר סהרה. אבל בתכלס אני לא שמה, אבל אתם כן, כאילו, אתם מכירים את זה יותר טוב, חבר'ה הצעירים. בוא נראה מה אפשר לעשות, תעזרו, בוא נלמד אחד מהשני. אז אחד הדברים לא יודעים מה לעשות. דבר נוסף שעומד נגדנו, אין לי כוח. אבא שאומר, אין לי כוח. אמא שאומרת, אין לי כוח. אולי שני ההורים עובדים. אין זמן, אין כוח, פיזי. אני בא הביתה, אני רק רוצה שהילד יהיה בשקט, קח את המסך, תסתכל, תדליק לו טלוויזיה, תן לו מה שהוא רוצה, רק שיעזוב אותי בשקט. אין לי כוח. זה לא עוזר לנו שאין כוח, אנחנו חייבים, לא רוצים לאבד את הילד. אז מה אנחנו עושים עם האין לי כוח הזה? לחצים של החיים, שקשור לאין לי כוח, אז אין לי זמן, עבודה, פרנסה, אולי יש בעיות של בריאות, וכו' וכו' וכו'. כל הדברים האלה עומדים נגדנו. ועוד דבר אחד שאני כתבתי פה שעומד נגדנו, זה הרצון לתת לילד כל מה שהוא רוצה, לתת לו כל מה שהוא, כדי שיאהב אותי. אני רוצה שהוא יגיד, אתה אבא טוב. מה שהוא רוצה אני נותן לו. הוא רוצה את האייפון S8, 18, לא יודע, XLYZ, לא יודע מה, אז אני מחפש לקנות לו את האייפון הזה. איזה אבא טוב, קניתי לו את המודל הכי חדש ב... 6,000 שקל. איזה אבא תותח. זה טעות. זאת גם טעות. אוקיי. העולם עומד נגדנו. מצד אחד אמרתי כל הדברים בתוך הבית, כרגע כל הרשימה, אבל מצד שני יש דברים שבאים מבחוץ, שעומדים נגדנו. אז קודם כל, משחקי המחשב, נבנו בצורה מאוד אטרקטיבית, מאוד מושכת לעיניים, מגרה, מפתה. אני זוכר שאני שיחקתי מלחמות עם כאלה חיילים מפלסטיק, אז קודם כל הם היו באיכות גרועה, היה צריך לעבוד הרבה כדי שהם יעמדו ולא ייפלו, ועד ששמתי שורה של חיילים כאלה ושורה של חיילים אחרים, וזה צבא נגד צבא, ואז הייתי מקדם את זה, אופ, זה נופל, להעמיד אותו, ואז הם מקדם את אלה קצת, ואז מקדם, כאילו הם מסתערים אחד על השני, עד שהם נפגשים, זה היה לוקח שעות, עם הזיזותיו, ואז הם היו נלחמים עם הפלסטיקים אחד עם השני, והפלסטיקים החדשים בדרך כלל היו מנצחים, כי הם, אהבתי אותם, הם חדשים, וככה היינו משחקים, ככה הייתי משחק, שעות. היום, במחשב, אתה לוחץ וצבא שלם מתקדם לך, ואתה עושה, והם נלחמים. עולם אחר, מדהים, במשחקי מחשב. אז קודם כל, זה מאוד מושך, מאוד מושך, לעיניים. עכשיו הם מתכננים את המשחקים האלה. יושבים אנשים שמתכננים את הדברים האלה, כדי לתפוס, שהילד יתמכר לזה. אז אחד הדרכים כבר ממזמן שהיו עושים את זה, זה אתה צובר נקודות. וזה בהמשכים אפילו. אתה לא יכול להפסיק, אתה רוצה עוד ועוד ועוד נקודות, אתה צריך להמשיך, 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 ומה שקורה זה שאתה נכנס להרגל של הרבה זמן, ואתה תפוס בזה, אתה רוצה להגיע לא יודע מה, לאלף נקודות או משהו, לא יודע. אז אתה ממשיך, ממשיך, ממשיך. אז אתה נתפס בזה, הילד נתפס בזה. שזה בתכלס גורם לילד להתמכר. הוא נתפס, זה התמכרות. והרגע שהילד התמכר, הוא מכור לזה, הוא לא יכול בלי זה, אז השטן יצליח לבנות צינור לתוך הלב שלו, לתוך הראש שלו, ודרך הצינור הזה הוא יוכל להזרים את מה שהוא רוצה להזרים. הרבה אלימות, אבל נדבר על זה אחר כך. החינוך שנותנים דרך זה, זה לפי שר העולם הזה. אתם יודעים מי זה שר העולם הזה? מי שולט בעולם הזה? באפסים,
בואו נסתכל, נזכיר לעצמנו, אפסים פרק ב', פסוקים 1 ו-2. אפסים ב' 1 ו-2. גם אתכם המתים לפנים בפשעיכם וחטאותיכם, אשר התהלכתם בהם, לפי דור העולם הזה, כרצון שר ממשלת האוויר, והוא הרוח הפועל כעת בבני המרי. אז יש לנו את השר, זה השטן, שקיבל סמכות מאדם וחווה. יש לו את השדים שלו, את כל הממלכה שלו. ממשלת האוויר נמצא ברקיע השני איפשהו, באטמוספירה. והוא פועל היום בבני המרד. מרד, שמתם לב, בני המרי, מרד. וזה דור של מרד, ובסוף את הדור הזה יוביל צער המשיח, שיהיה ההסי של המרד נגד אלוהים. הוא יקלל את היושבים בשמיים. הוא יקלל אותם. הוא ממש ירכז את כולם למלחמה נגד אלוהים. כמובן שאין לו סיכוי, אבל לא אכפת לו, הוא רוצה להרוג כמה שיותר אנשים. הם יאמינו לו, והלכו אחריו, המונים, טיפשים, עיוורים, נפלו בשקר. כמו היום בהפגנות נגד ישראל, מהירדן עד הים, פלסטיין will be free. אז איפה עם ישראל? אין לו מקום, להשמיד אותו. זה ג'נוסייד. זה הזמנה לג'נוסייד. הם לא מבינים, לא יודעים מה הם מדברים בכלל, אבל הם הולכים, מפגינים. זה שר השטן, שממריד את האנשים. וכשאנחנו עכשיו פונים לשנייה לטימותיוס, בפרק 3, שפה פולוס מתאר את אחרית הימים שהם יהיו זמנים קשים, ואנחנו קוראים לרגע את התיאור, אנחנו רואים עד כמה זה תואם את מה שקורה היום מסביבנו. ופה אנחנו נראה שכתוב על ילדים שלא שומרים, ממרים, נמצאים במרד נגד אבותם. מאיפה הם קיבלו את המרד הזה? מי הכניס להם את זה לראש וללב? כל המידיות האלה הכניסו להם את זה. כל הדוגמה שהם קיבלו מסביב הכניסו להם את זה. בוא נראה. שנייה לטימותיוס, פרק 3, מ-1 עד 4. וזאת תדע, כי באחרית הימים יבואו עיתים קשות. אנחנו נמצאים בזמנים קשים. כי הוא האנשים אוהבי עצמם. אפשר לשים פה אגואיסטים. ואוהבי בצע, כסף, כסף, כסף. והוללים, וגאים, ומגדפים, וממרים באבותם, מרד נגד ההורים, וכפויי טובה ולא חסידים, חסרי אהבה. אני ראיתי סרטונים, רכבת, איפשהו בצרפת זה היה איפשהו, ואישה בהיריון שנזרקת מתוך הקרונות על ידי שני בחורים צעירים, תופסים אותה, אישה עם בטן, זורקים אותה. החוצה מהקרון, היא נופלת על הפנים, על הבטן. מה זה? איזה חיות אלה? מי מתנהג ככה לאישה בהיריון? בכלל לבן אדם. מקום אחר אני רואה אישה עולה במדרגות של איזה כנראה איזה כנסייה או משהו, עולה במדרגות, מדרגות רחבות, בחוץ, מבנה ציבורי, עולה במדרגות, איזה בחור צעיר רץ מאחוריה, מגיע מלפניה, נותן לה בום, מכה על הפנים, האישה אפה, נופלת על הראש, ככה, ניגש אליה, היא התעלפה, חטפה זזו המוח או משהו, לא זזה, לוקח, שודד אותה, והולך. ויש לך כאלה, את האלימות הזאת, את הדוגמאות האלה. אנשים אכזרים, חסרי אהבה, בוגדים, מלשינים, זוללים, אכזרים, שונאי טוב, מוסרים ופוחזים, גבוהי רוח, והולכים אחרי תענוגים יותר מאחורי אלוהים. אז יש את כל הרע הזה שנמצא מסביב ומשפיע, הם רואים את זה.
בזמני אני זוכר שהיה מדובר שכל ילד, עד שהוא מגיע לגיל, לא יודע, 18, הוא ראה ככה וככה אלפים של מקרי רצח, או עשרות אלפים, וככה וככה מקרים של אונס ברוטלי. מה אתם חושבים זה עושה כשרואים את זה? אחר כך מה הפלא שהם הולכים והורגים ויורים וכל הדברים האלה? זה מה שהם ראו. עכשיו, יכול להיות שיגידו, שמע, אתה קיצוני, אתה זה. חבר'ה, כל אחד שעשה משהו מבין. הסמכות על הילדים הם של ההורים, היא של ההורים. אחריות שלי זה לדבר. הכי טוב שאני יודע. והייתי שמח אם הייתי יודע יותר לתת לכם. אבל אני לא יכול לחכות עכשיו ללכת לא יודע לאן. עכשיו אנחנו צריכים להתמודד. עכשיו הקיץ עומד בפתח. זה עכשיו. אין זמן. אז כל אחד שיחליט מה שהוא עושה עם זה, רק נזכור שיום אחד נעמוד לפני אלוהים, לתת דין וחשבון על מה שעשינו, או לא עשינו. אז מה הסכנות? ראינו כבר חינוך למרד נגד סמכויות. השטן רוצה להפריד את הילדים מההורים, מכל סמכות שיכולה להיות טובה להם, להפריד. אז מרד. הלחץ החברתי. אוי ואבוי, אם אתה לא מתנהג כמו כולם, יתחילו לצחוק עליך. משהו קצת שונה, המבטא שלך קצת, לא יודע, צרפתי מדי, אנגלי מדי, רוסי מדי, יצחקו עליך. לחץ חברתי. ומה זה גורם לבני הנוער? אתה צריך להתיישר, להיות כמו כולם, תהיה כמו שאנחנו דורשים ממך. לחץ. לבוש, מכנסיים קרועות, קעקועים, כל הדברים שהולכים להיות לחץ חברתי. חבר'ה, לחץ חברתי זה יראת אדם, ואנחנו צריכים לבחור, כולנו, יראת אדם או יראת אלוהים. בוא נבחר ביראת אלוהים. לא משנה מה הם יגידו לי. אני בוחר ביראת אלוהים. וזו בחירה, וזה הקטע של להגיע ללב שלכם, בני נוער. וכולנו, לא רק בני נוער. תבחרו את זה. עזבו את החוקים. תבחרו את זה מעצמכם, מהלב שלכם. זה לטובתכם, זה הוא מקור החיים. שיימינג. אנשים מתאבדים, בני נוער מתאבדים מהשיימינג הזה שעושים להם. הלחץ החברתי, הקטסטרופלי, הרע הזה. ואז יש את הקטע של המין ופורנוגרפיה. הנה, אני כמעט בסוף המסר, או הרבה עמוק בתוך המסר, ולא נגעתי בזה. שמעתי רק איזושהי הרצאה של מישהי שמומחית ומחקרים ועל כל הדברים האלה, אבל מה שהם אומרים, הפורנו הזה הוא כמו להזריק סם ישר לתוך המוח. לא איפשהו ברגליים או בברידים שזה מתקדם וזה משפיע, זה ישר לתוך המוח, וזה מכה, זה ממכר בצורה קשה, זה זמין, זה על קצות האצבעות, כל הזמן, זה מה ששמעתי אותה מסבירה. אני אומר את זה לפני אלוהים, מעולם לא נכנסתי לסרט פורנוגרפיה, אוקיי? אני ממליץ לכולם לא ליפול לפח הזה מתוך סקרנות, ואני רק רוצה לבדוק, עדיף לא להתחיל עם זה. לא לנסות את זה. למרות שאני לא שואל היום מי פה נחשף לזה, אני מניח שאם הייתי שואל את זה, אז רוב הידיים היו עולות. אולי כי ראו את זה אפילו בבית ספר אצל החברים, או בהפסקה, או לבד. זה הרסני, זה קטלני. אחד הדברים זה שמי שרגיל לזה, אז הוא כל הזמן רואה מישהי אחרת. אחר כך בניסויים יש לך אישה אחת. אין לך כל פעם מישהי אחרת. אבל אתה כבר רגיל, אתה רוצה גיוון. ואז מה שהיא גם מסבירה, שמה שעושים שם, עכשיו היא בכלל מדברת שיש כזה פורנו של אלימות שאני בכלל לא מבין, שהוא אונס אותה וחונק אותה בו זמנית, גועל נפל, לא רוצה להיכנס לזה בכלל. אבל בקיצור, מה שקורה שם,
אין את זה בחיי נישואים, ואז מה שקורה, אתה נשוי בצורה נורמלית, וזה כבר לא מדבר אליך. כי סף הגירוי שלך כל כך עלה למעלה, שזה כבר לא משפיע, זה לא מדבר אליך, אשתך. ואז יש גברים שמרוב שהם עסקו בדברים האלה, הם עכשיו כבר לא יכולים יותר לקיים יחס מיני, כאילו פיזית, בלי לפרט יותר מדי. גברים מבינים. ואז הם בכלל מאבדים את עצמם, מה קרה לי, אני כבר לא גבר ואני לא זה. בקיצור, הרס של זוגיות, פגיעה ביחס של בעל ואישה, אז אם נכנסתם ונחשפתם לדברים האלה, לחזור בתשובה, לבקש סליחה מאת אלוהים, לבקש שתנקה אותי ותעזור לי, תעזור לי, תעזור לי, תרפא את מערכת היחסים שלי עם אשתי. תן לנו אהבה שתישאר ותגדל גם אחרי 40 ו-50 שנות נישואים. וזה אפשרי. זה אפשרי. עוד דבר שדרך המשחקים האלה של הילדים, זה אובדן הדמיון, זאת אומרת משחקי המחשב וזה שהכל נגיש לך, זה שילדים מאבדים את הדמיון, את היצירתיות. ואתה היום לוקח ילדים, שירי עושה פה חוג ילדים, וקנינו מלא מלא צעצועים כאלה, נו איך זה נקרא? לגו ו... מה? פליימוביל, פליימוביל, כן. לגו, פליימוביל... שירי הייתה מזמינה, זה מאוד יקר, פליימוביל. אז הייתה מוצאת פליימובילים טובים, סטים טובים, אבל משומשים שאנשים מוכרים, הילדים שלהם כבר גדלו. והייתה מזמינה, אומרת לי, איפה אתה תהיה באיזה כנס? אני אהיה בכנס בגרמניה, אוקיי. אמא שולחת את זה כבר לשם. אני מגיע לכנס, למלון, לפני החדר שלי. אמיתי, אני לא מגזים. הרימה של קרטונים, אני מגיע עם המזוודה האחת שלי. איכשהו בחסד אלוהים הייתי יושב בחדר, פותח את הקופסאות, מוציא, כי יש הרבה אוויר בקופסאות. כל העטיפות מרכז ביחד, ואת כל השקיות מכניס אותם אחד בתוך השני, ומגיע לשדה תעופה, לא יודע מה חשבו עליי, כל פעם אני סוחר צעצועים או משהו, מה האדם המבוגר הזה עושים? אז ככה הבאנו את כל הפליימובילים האלה, ו... ואז אנחנו מקימים אותם, אבל יש ילדים שלא יודעים מה לעשות איתם. מה עושים עם הפלסטיק הזה? יש פה איזה מסך, משהו, תביא משהו נורמלי, צריך... כי אם כבר לא, אין דמיון. יש ילדים עדיין שיש להם את זה. הם משחקים, הם יודעים, בובות, ומכינים אוכל לבובות, וכל מיני, כל מיני, יש. אבל זה פוגע בדמיון, ביצירתיות של הילדים, בהתפתחות שלהם. ילדים משחקים, ילדים ממציאים משחקים. וזה טוב, שלא נותנים להם הכל על מגע של כסף. כפית ישר לתוך הפה. אז עוד פעם אני רוצה לעודד, להגביל כמה שיותר את הכנסת הרעל. איך? בוא נתחיל מזה, ילדים קטנים, יש לנו תודה לאל, הנה הקדשנו היום תינוק חמוד, יש לנו ילדים קטנים, אל תיתן להם בכלל את הפלאפון. ילד בגיל שנתיים, שלוש, לא צריך מסך, תוציא את זה, אל תתחיל עם זה בכלל. אל תיתן לו את זה. אני רואה ילדים, הורים, יש עגלה ושמים לפני העגלה מסך. הילד, תינוק, הולכים בסופר, הוא שיסתכל על המסך. זה מגיל אפס מתחילים להכניס אותו לתוך ה... לשעבד אותו לדבר הזה. מגיל אפס. אל תעשה את זה. כמה שיותר תגרור לפני שיש לו פלאפון, לפני שנותנים לו את זה. דואגים לזה שיוכל לתקשר, אז יש היום, אני יודע, משהו שעונים כאלה שמספיק רק בשביל לשמור על קשר, או פלאפון לא חכם, אני יודע מה. כמובן שיצחקו עליו הילדים, אז לחפה, אתם יודעים מה, תחפשו פתרון אם אתם רוצים לשמור על קשר עם הילד, בלי שיש לו את האופציה הזאת להיכנס לכל הזבל של העולם. חפשו את הפתרון, זה ילדים שלנו. אז לגרור את זה. אחר כך, אלה שכבר מכורים לזה, בני נוער שלנו, אחרים, לא יודע, אני לא אומר שבני הנוער שלנו מכורים, כל אחד יודע, מי שיושב פה וכבר תפוס לעניין הזה, הבעיה היא עכשיו הרבה יותר קשה. הרבה יותר קל לא להיכנס לבור הזה, מאשר אחרי שנחלת לבור, לצאת ממנו.
זה כבר הרבה יותר קשה. אבל אין ברירה. אנחנו לא מבטרים על הילדים שלנו, נכון? אז מה, עכשיו יש לנו כמה עצות. אוקיי? אז קודם כל, העצה הראשונה, תשתדלו להגביל, אל תתחילו עם זה עם הילדים הקטנים. אוקיי, הילדים שכבר בפנים, צריך למלא את הזמן שלהם, במיוחד עכשיו בקיץ, במשהו אחר. אז מה? מה למשל? קודם כל, תעודדו אותם ללכת לעבוד, להרוויח קצת כסף. עכשיו, רק מגיל 16, אם אני לא טועה, אפשר להתחיל ממש לעבוד עם מזכורת, אבל גם בגיל 10 אפשר לשטוף את האוטו של השכן, או לקצר את הדשא, או לעשות בייביסיטר, או לא יודע מה, ולהרוויח קצת כסף. זה כסף של הילד שירוויח אותו. מה הוא ילמד מזה? קודם כל זה יעסיק אותו, וזה בריא. בטלה היא קטסטרופה. אין מה לעשות, זה פותח את הדרך לבלגנים. אתה מעסיק אותו. הוא מרוויח כסף, יוכל אחר כך לקנות לעצמו משהו, איזה פלאפון או משהו, לא. ילמד שכסף לא גדל על העצים, ושאבא היה צריך לעבוד, ואימא, בשביל להרוויח אותו, יתחיל לקבל איזשהו מושג, וזה די טוב, אתם יודעים, הילדים אחר כך, אפילו דמי כיס שהם מקבלים, בוא נגיד, אני זוכר, היינו טסים לחוץ לארץ, הייתי נותן לכל ילד איזשהו שטר, זהו, זה שלך, כי היינו הולכים לחפש מתנות לקהילה, נכון? מחפשים מבצעים גם כן, להביא לילדי הקהילה, למשל, כל דצמבר, חנוכה, מחלקים לילדים מתנות, מאיפה המתנות האלה מגיעות? מהמזוודות שלנו. אז היינו הולכים לחפש מבצעים וזה, ואז תקח ילד לתוך חנות צעצועים. אבא, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה. נכון, יש מלא דברים. אתה נותן לו שטר, אתה אומר, הנה, זה שלך, עכשיו תקנה מה שאתה רוצה. זהו. ואז הוא אומר, לא, זה חבל, אני לא אציא את זה. חבל להם להוציא את זה. הם מתחילים לחשוב פעמיים. זה טוב. ואם הוא הרוויח את זה, אז הוא מתחיל להעריך את זה, ולהתחיל לעשות כלכלה, כי בחיים אנחנו לא קונים כל מה שהעיניים שלנו רואות. צריך ללמוד את זה. לומד להעריך כסף. לומד שלא קל להשיג אותו. כתוב בבראשית פרק ג' פסוק 19, בזעת אפיך תאכל לחם. צריך להתאמץ. הוא לומד לשלם מעשר. תלמד אותו לשלם מעשר. הברכה שאלוהים נותן. אף פעם לא היה חסר לנו כלום. גם כשלא היה לנו בית וגרנו רק בחדר של 10 מטר מרובע, אף פעם לא הרגשנו עניים. לקח איזה 3 שנים, שלא, שהיינו ככה בחיים כאלה. כן? אף פעם לא היה חסר כלום. גם שרק אני עבדתי והייתי פועל ליצור פשוט, ושיריה לא, היא כן עבדה. עבדה הייתי בהתנדבות במפעל, למשל, כי לא היה כסף לשלם עוד משכורת במפעל. לא היה חסר אף פעם. והסוד, תן לאלוהים את החלק שלו. אני לא אומר את זה כי אנחנו רוצים, כי עכשיו כקהילה אני מחפש להיכנס לכיס שלכם. אתם יודעים, אנחנו לא מדברים על זה, אנחנו לא אוספים פה כל שבת כסף, לא. זה עניין שלכם, לפני אלוהים. תלמד אותו. את הסוד הזה. אז אתה ממלא את הזמן שלו. אבל יש דברים אחרים. תמצא תחום התעניינות של הילד. תראו, לילדים יש כישרונות. אלוהים ברא אותנו עם מתנות וכישרונות. וכל אחד הוא שונה. ואם אתה מצליח למצוא מה מעניין את הילד, אולי הוא טכנולוגי. משהו נשבר בבית, והוא היה זה שידע לתקן את זה. ואתה רואה שיש לילד גישה טכנית. מה אפשר לעשות עם זה? איך אפשר לקדם אותו בתחום הזה? אז אני ארשה לעצמי לתת עדות לטובה. כשאני נותן עדות זה לא כדי לפאר את עצמנו, זה כדי לתת דוגמה, נו. אל תשפטו אותי. למה אתה מדבר על עצמך? זה לא זה הקטע. אבל כשראינו את אלי נועם, שהוא היה טכני, משחקי מחשב, אמרתי, אני לא מרשה לך לשחק. סליחה, אלינועם, אתה סולח לי שאני מזכיר את השם שלך?
תודה, נתן לי אישור. זה אחד הדברים שרואה קהילה אסור שיעשה, ידבר על הילדים שלו, ולא ביקשתי מראש אישור. אבל הוא היה טכני, אז מחשב, לא רציתי שיכנס למשחקי מחשב, אבל ברגע שראיתי את הדבר הזה, הייתי מוכן לא רק לקנות מחשב, הוא גם, אלוהים פתח דרך, הוא קיבל תוכנה, שבדרך, תוכנה של מהנדסים, קוסטיה כמהנדס משתמש במקום העבודה שלו. והוא קיבל את זה בגיל 14, אני חושב, זה היה שהוא קיבל את זה למשך שנה, ולמד להפעיל את התוכנה הזאת, ואז הוא צריך מחשב חזק, אז קנינו, ואז קניתי לו מדפסת תלת מימד, כשהוא יוכל להתחיל להדפיס חלקים שהוא תכנן בעצמו, אז הוא התחיל להדפיס את החלקים. היום יש כזה דבר, אתה עושה את זה על המחשב, מתכנת, וזה הכל בתוך הבית הפרטי. ואז קניתי לו עוד מכונה של לייזר, שחותכת בלייזר, ואז הוא יכול היה להתחיל לחתוך חלקים, לוחות וכל מיני, ולבנות טיסנים. ואז הוא לבד למד, אני לא יודע מאיפה, זה הוא ירש כנראה מאמא שלו, לא ממני, אני לא כל כך אינטליגנטי. אבל אלקטרוניקה, להזמין את כל החלקים מכל מיני מקומות בעולם, איזה סוללה, איזה זה, איזה משקלים, ולבנות את המטוסים האלה שעפים, עושים סללומים ומתהפכים למעלה למטה. אז יאללה, זה אני מוכן להשקיע. תגדל בזה. יש לנו דוגמה של אליאב, אני מרשה לעצמי להגיד, אנחנו רואים אותו פה ממש כישרוני בניגון, למד לנגן על כל כך הרבה כלים. אליאב, אתה מרשה לי להשתמש בשם שלך? אוקיי, קיבלתי, thumbs up. אוי ובואי, מה אני אעשה אם יהיה thumbs down? נהיה בצרות. אבל ניקולאי וזה, הם השקיעו, קנו לו כלים ודברים, נתנו לו לגדול בזה, להתפתח בזה. אז יכול להיות מישהו בישול, יש לנו את אלישה, שהיא בבישול, נכון אלישה? מותר לי להשתמש בשם שלך? את יכולה לשב, לא צריך לקום. אז היא הולכת יופי, מצוין. זה, אנחנו רוצים להשקיע בילדים שלנו. לתת להם לגדול. אז זה לא רק מה לא, לא, לא. הנה מה כן. למלא את הזמן. צריך משמע, צריך קצת ריסון, צריך סדר ביום, הרגלים טובים של לקום בבוקר וללכת ולא לישון עד 12 בצהריים ואחר כך להישאר ער עד 4 לפנות בוקר, וזה הרגלים לא טובים וקל מאוד ליפול למקום הזה. אז הרגלים בריאים וכולי וכולי, אתם מבינים את הרעיון. ואז יש לי עוד הצעה. זמן כיף כמשפחה. תעצו לעצמכם זמן בערב, כשאתם יושבים או משהו כזה, ומשחקים איזה משחק שולחן. וצוחקים, ועם משהו טעים לאכול, עוגה, גלידה, משהו. אז דברים שהילדים אוהבים. שיהיה זמן גם ביחד, אבא, אמא, ילדים יושבים, משחקים. מבלים זמן ביחד. זה בונה, זה מחזק את הקשרים, וזה נותן אלטרנטיבה למסכים, לדיגיטליים. אוקיי, מה עוד? אני רוצה לעודד פה בתוך הקהילה התארגנות של הורים. אני יודע שיש לנו הורים שיש להם בעצמם מתנות. יש לנו הורים שהם מאוד טכנולוגיים, לדוגמה. יש לנו פה מפעל בקהילה, מישהו שיש לו חברה לרובוטים, רובוטיקה. אז הוא בהכרח מומחה בזה. לחפש תחומים כאלה שאנחנו יכולים ביחד לפתוח איזשהו חוג. יש לנו פסנתר שם למעלה שקיבלנו, פסנתר. ואתם יודעים מה? אפילו כקהילה, אם מישהו מפסיד ימי עבודה, הוא לא יכול להפסיד. יש לפעמים אימהות חד-הוריות. הן לא יכולות להפסיד יום עבודה. אולי אנחנו יכולים לתמוך בזה ולשלם את הזמן הזה כקהילה, בשביל לפתוח חוק כזה. נביא את זה לפני הוועד הפיננסי של הקהילה, ואני כן יכול להגיד לכם, אני מכיר את הנפשות שפועלות שם, יש לב גדול לילדים ולנוער שלנו. אז זו יוזמה שיכולה לבוא מכם, להתארגן כהורים, עכשיו במיוחד בקיץ,
אבל לא רק, חוגים, דברים. זהו, אני רוצה לסיים בבקשה, לפחות פה בקהילה, בשבת. בבקשה, הורים, תקפידו שילדים יגיעו בלי פלאפונים. אני מדבר ילדים קטנים, שיגיעו בלי פלאפונים. שלא נראה ילדים יושבים במדרגות, עם משחקים משחקי פלאפון. וכשיש ילד אחד כזה, אז עוד כמה ילדים אחרים מתקבצים, שההורים מקפידים שלא יבוא עם פלאפון, אבל אחד החבר בא, ואני רואה אותם. שבת שעברה עברתי פה בכיתה למעלה, ואני רואה שלושה בנים, ארבעה, אחד עם פלאפון, ואחרים מסתכלים, אף תקוע. וכמובן, זה משהו עם מלחמה, אלימות וכאלה. אוקיי? אז אני זוכר שפעם אחת במטבח, גם ערב הליל, ואיכשהו, אני לא יודע מה, ניגשתי שם, ראיתי מישהי שם, וניגשתי לראות מה. אז היא משחקת משחק, שרואים שוטר שומן כזה, רודף אחרי ילד קטן, והילד הוא המסכן והתור, השוטר הוא רע, וכל הזמן האלה צריך לברוח ממנו, מפני השוטר הזה, ידה קטנה. מה את לומדת מזה? שוטר הוא רע. והילד הוא מסכן. וככה שוטלים. בארצות הברית שוטרים הם בסכנה. הם ממש בסכנה. הם כל הזמן צריכים להיזהר שלא יראו בהם. שונאים אותם. בהרבה מקומות. חבר'ה לקהילה, בלי פלאפונים. מבקש. בלי פלאפונים. ומעודד מאוד, תרגילו את הילדים שישבו לידכם בזמן ההלל. תרגילו אותם. אם ילד קשה לו מאוד, תעשו 10 דקות. אחרי חודש, רבע שעה. לאט לאט. תתחילו בבית. הקריאה. כמה פעמים דיברנו על קריאה, דבר אדוני, בערב, שהתרגלו לשבת. בגלל כל המדיה הזה, הכושר הספיגה שלהם הוא אפס. לא מסוגלים. ודבר אחרון, אני יודע שיהיו הורים שמתמודדים. אל תרגישו אשמים ואל תתביישו, ואל בגלל שהילד שלכם עדיין לא שם, תגידו אני לא הולך לקהילה כי הילד שלי מבייש אותי. אנחנו לא פה בקטע של לחץ חברתי. אז שאף אחד לא יימנע מלבוא לקהילה, כי הוא עדיין בדרך והוא מתמודד, הלב שלנו איתכם. אנחנו באים לתמוך, לעזור, לא לשפוט, לא לדפוק על הראש. אוהבים אתכם. ואדון אוהב את כולנו. אמן. וואו. אני רוצה לסיים בתפילה. כתוב באיגרת יעקב הראשונה, איש כי יחסר חוכמה, יבקשנה מאלוהים, שנותן לכל בנדיבה וללא גערה, רק יבקש באמונה. אני חושב שלכולנו חסרה עצה ודעת ובינה וחוכמה בהתמודדות שיש לכולנו מול העולם הזה. אז אני עומד פה כרואה קהילה, מבקש חוכמה עכשיו מאלוהים בתפילה ומזמין כל מי שרוצה לקום, לעמוד, הורים אחרים, ולבקש את החוכמה הזאת, איך להתמודד עם הדברים. אבא קדוש שבשמיים, אתה רואה אותנו, אתה רואה את הלבבות שלנו, אתה רואה את החולשות שלנו, עזור לנו אדון קדוש, חזק אותנו, אנחנו מבקשים ממך. תן לנו חוכמה, תן לנו הבנה, תן לנו דעת, ידע, תן לנו עצה, מה לעשות עם הידע הזה. אדון, אנחנו כל כך רוצים לראות את הילדים שלנו ניצלים וגדלים באמונה ומגיעים יום אחד אליך. אנחנו כל כך לא רוצים שהאויב יגנוב אותם. אז עזור לנו אדון, אנחנו מתוודים שאנחנו לא יודעים, אנחנו מתמודדים, עזור לנו. עזור לנו איפה שאנחנו לא קיבלנו דוגמה טובה בבית וגדלנו בלי הדרכה נכונה.
והיום אדון, אנחנו זקוקים להדרכה שבאה ממך. רוח אלוהים, אתה רוח של חוכמה ודעת ובינה ועצה. צלח עלינו, צלח על כולנו, ועזור לנו, חזק אותנו. עזור לנו לבנות, עזור לנו להתקדם, עזור לנו לראות את מלכות השמיים לבנית בתוך הלבבות של הילדים. מבקשים את זה ממך אבא. ומודים לך בשם ישוע המשיח. אמן.